שיקור אסף במצעדה, הוא נרדם, נוחר בקולות, ממש בקולות. המלצר אומר, ממש למענן, למה אתה לא מוציא אותו? תראה איזה נחיות. אמר לו, קנייה כזה, לא מייצאים כל יום. לא מבינים. אמר לי, כל פעם שאני אמהר אותו, משאיר להם ברעב. כן, יד כזה, לא מבסיסים. לא היו. יש ראש חודש אב. חזל אמרו, מי שני זכר נשא אב, הם האמיתים משמחה. לא אמרו להיות עשור, יום דמיקותוקה. מי מהאתים? מה שהם, מה שחזל אמרו. לא לחשוב שאתה תחליט מה להמי העץ, לא. מה שחזל אמרו. לא קנים דברים חדשים, לא מברכים שיחיינו, לא בתים חדשים, מה שחזל אמרו. לא מצפרים, מה שחזל. אבל חייבים להיות בשמחה תמיד. צריכים ללמוד תורה בשמחה, פעלי בשמחה, אבל שאומרים תיקון חצות, כמו שזכיתי היום בחצות היום להגיד תיקון חצות, או בלילה אומרים תיקון חצות, או אני מזמין את כולכם בעוד שבועיים לעלות לירושלים עם כפסים, והולך להיות חנוכת בית המדרש שלישי, ויש לו שבעה ימים, שבעה לעונות, לא ישנים, לא אוכלים, לא שעותים, לא גורדים, שמחים, שבעה ימים, ושבעה לעונות. תרשמו בפנקס. אבל עם השבת, עם השבת, נתעקר, לא בעיני, לא. צריכים לשבת על העצבה ולפקות בדם. אז הייתי מקורתי מוהר"ן, רבנו כותב בחלק שני, זורא סמך זין, הלשון שלו. מה שהיה היה. כי כבר נבחרה בבית המקדש, מה על מה בוכים? על מה? מה? על העצים, על הרבינים, על הילונים, על הזרם ששם, לא. אפשר לעשות קמפיין. ביום אחד אפשר לגייס כסף לבנות בית המקדש, כולו יהלומים. ביום אחד. מי לא תרם קמפיין לבית המקדש? כאלה אני מי... מכל יום, מכל מה שיש להם, איתנו. על מה, לכן, על מה הם מוכים? אז אבנו מלמד אותנו, מוכים על זה שהיום לא נבנה בית המקדש. לא מוכים מה שהיה. היה מה שהיה, היה. אבל חז"ל לימדו אותנו,
כל דור שלא נבנה בית המקדש בימי אהבם, כאילו נחרב בימי אהבם. אז יתי, או כל אחד מאיתנו, חשוב, אולי בגלל העוונות שלו בגלגולים הקודמים, נחרב בית המקדש. ואם אולי היה בגלגול זמן במקדש, אולי העוונות שלו שעד היום מעכבים לבנות בית המקדש, לכן רבנו אומר, צריכים מה לעשות? לבכות. על מה? לא על העבר. לבכות שהיום לא נבנה בית המקדש. על הזה בוכים. על היום. המשהו שאל אותי, לא אומר את כל האמת, הוא לא מבין מה, לא, מה זה בית המקדש. לא מבין. לכן, תאמן, לא מבין מה חסר. אז לא. אמרתי לו, שכשברוך הוא, היה לא השכינה הקדושה, הקדוש ברוך הוא בעצמו, היה שוכן בבית המקדש, הקדוש ברוך הוא בעצמו. ושאדם היה נכנס, לא נכנס לבית המקדש, היה מרגיש אלוקות, היה מרגיש בושה בעוונו שלו, היה מרגיש ממש הרתה, ממש היה מרגיש שמחה, אם מביא קורבן תודה, מביא קורבן על העוונות, היה מתעורר לו, זוכת תעוון, ממש ממש זוכת תעוון, והתחיל לבכות, לבכות, לבכות. אין בית המקדש, שאנחנו כמו מתים, לא מרגים שם שום דבר. צריכים להרגיש את האלוקות. חז"ל אומרים, הוא כתיב, קשה סילוקן של הצדיקים, כפליים מחורבן בית המקדש. רבי נתן היה בוכה כל חצות לילה, וכל התשעה באב, היה אחרי הערבית נכנס למקלט, ובוכה עד מחרת בצהריים, רצוף, בוכה, בוכה, למה? על זה שרבנו הסתלק בעולם הזה. למה? כשרבנו היה בעולם הזה, מי שהיה רק מתקרב לבעל שלו, לא, או לא נכנס הבית שלו, היה מרגיש ממש אלוקות ממש. היה שני פרוקורסים שנשבו, עשו שבוע, שלא חשבו על השם. ככה היו מרשעים כאלה וחורקים. שומעו שרבנו בא להיות הצדיק באומן, החליטו לבוא, לנתון על כלכלו. רק תקרבו לבית, לא נכנסו אותם. אחד אומר לשני, מנערים אותי, מנערים אותו. אני שומע, יש בורא אל העולם, יש בורא אל העולם. לא נכנסו. ויחזרו בתשובה, ונהיות. רבנו שהיה ערב ראש השנה, היינו נכנסים כל החסידים, חד חד, לבדות לבין רבנו.
כל אחד נחשף בערך דקה, נכנס, הרבנו אמר, תספר שהקדוש ברוך הוא ואני יודעים, יענתן לו זכור, היה זוכר כל מה שחטא, והיה יוצאים בוכים שעות, נכנסים דקה בוכים שעות. הבנו הזכיר לו, היה ממש כזה, כל, והיה מגיש בושה וחרטה, ממש. לכן הצדיק, הבנו אמר לרבן נתן, שאתה מדבר מהשם, נתן יהיה אדום חזק, מרום בושה, כי רבנו היה גילוי אלוקות, כמו בית מקדש. לכן, על זה צריכים לבכות. אלה מקדש, ואלה נוצדיקים כאלה, שבגדל כזו, אפשר להגיש אלוקות. על זה צריכים לבכות. על ההסתרה שיש זמנו, על מה לבכות? על זה שהיום לא נבנה בית המקדש, בלב גלל המונות שלי שמעכבים את הבניין בית המקדש. ומוכים על זה שהצדיק לא, אז הצדיק נסתר, לא זוכים להתקרב לצדיק. צריכים לבכות הרבה שעם ישראל, אמרתי לך שברוך הוא היה עומד בודדות. אמרתי ממש למה. כמו שמשה רבנו אמר לך ברוך הוא. הוצאת אותם, את עם ישראל, והשלום, לא תכניס אותה לתרוג אדם. מה יגידו כל העולם? מה יגידו? לא יכל אתה להכניס אותם לארץ ישראל. מה רגעת אותם? אמרת אל הקדוש ברוך הוא, אלפי שנים של שואות, ממש פוגרימים, ממש מה לבוא עבודה, ארצי שערים של סיורים, עד שזכינו לעבר על ארץ ישראל, ועכשיו, מה שעברו המסל כל השנים, אלפי שנים, עכשיו תביא עליהם עוד תום, אבשלום, לא יהיה. לא יהיה, יהיה רק טוב. זה לא ברכה, זה מציאות. לא ברכה. לא ברכה, זה מציאות. המציאות שהשם תמיד אוהב אותנו, תמיד יהיה לנו רק טוב, יהיה לנו עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. לא היה שום אטום, שום דבר. הכל יהיה הרבה מהם. כל כך הרבה חיכינו לגאולה אלפי שנים. לכן צריכים להתחזק. ולזכור מה שורש של חורבן בית המקדש. מה שורש? השורש בחיית חינם. זה השורש. כשבחו עם ישראל במדבר שבאו המרגלים ואז בחו בחיית חינם, אותו יום היה תשעה באב, שבו אמר להם, טוב, אוהבים לבכות, אותם אוהבים לבכות, אז
מה שאתה מאמין נתן לכם, אני אקבע לכם מחייה לדורות. נדל שהדורות נלך, מוליכים אותו, אתה אוהבים לבכות, נתן לכם. על מה הם לבכות? כמו שאלה בוכה, אבא שלא רואה שהוא בוכה בחינם. אז לא תן לו סטרעם, עכשיו אליך, על מה לבכות, באמת. זה מה שקרה. בוכים בחינם? לא. אני אתן לכם מה לבכות, לא בחינם. אתן לכם. לכן, התיקון זה ללמוד את הספרים, את התודה וההודעה, כי אין לך דבר מביא את האדם לבחייה, כמו שאדם כפוי טובה. אין לך. ואין לך דבר שמביא את האדם לשמחה, וממש תודה בהודעה, כמו הכרת הטובה. אין לך. לכן צריכים לעשות תשובה על השורש שגרה בשורש, ממש שגרם את החורבן. מה גרם? בחיית חינם. כפיות טובה. כפויה טובה. כל כך הרבה עשיתי אתכם. עשיתי אתכם מארץ מישראל, עד נסים ונפלאות. הייתם מהים שלכם. קריאת הים סוף. הייתם את השם. שמעת אדם את השם. מה עשינו? אני מנבאים אתכם. הבן של מרים. אמן יודל אתכם, סלאב, משה רבנו, רבן שלכם, עומדים, אין לנו מה שקנותות, לא זכירות, לא ארונה, לא חשמל, לא חשבון טלפון, הכל בחינן, בחינם. גם לא זכים שירותים, למה? אמן נסבק בגוף, אנחנו צריכים לשירותים. ממש מפה, הכל פיניוקים. מה הייתם בהם שיחיים? עכשיו בר אומר לנו, מגרים, אמן אמרתי לכם, שיהיה לכם רק טוב, לכם ארץ טובה. מחמצים על מה נבכות? כי הייתה עם קבועי טובה. לא רואים את כל הטוב שקיבלתי. לכן, הייתי באלון של הרב יורם אלברד. לפני הימים, אדם עובר איזה מצב ניסיון, קושי, חיסרון, הנה משהו. וקם בבוקר ודואג. מה יהיה? מה אני אעשה? למי אני אפנה? מה? פתאום הכל בסדר. הכל יסתדר, הכל בסדר. חושב שהכל יסתדר מעליו, כך הוא כותב, אבל זה לא נכון. הדברים לא יסתדרו עם האלהים, אלא יש מי שאוהב אותך, ודואג לך, ומגן עליך, ממש, מישהו עוקב אחריך, שומר עליך, והוא סידר, לא, זה לא סדר מלאב, חב שלום.
השם יסתדר לך, שהכל יסתדר. בספר חובת הלבבות, כותב שיש שלושה סיבות שמעונות את האדם להכיר בטובה. הסיבה הראשונה, שאדם כל הזמן רוצה עוד ועוד. כל הזמן חסר לו, כל הזמן רוצה עוד דברים. עוד זמן, לפני שתרצה שום דבר, תסתכל מה יש לך. תקיד טובה מהקבל עד עכשיו. אם שרס, אני רוצה להכיר, לנסות ולעשות, תעצור. תעצור מרבי נדף על אחר, על הממה. לפני הכל, תודה. מה יש לי? תודה על הכיסא, תודה על השולחן, תודה על כל הדברים, השתבח שמו. בדיוק שאל אותי מישהו, בא מישהו, אמר לי, איך אני אגיד תודה על חמותי? אמר לי, זה לא בדיחה, לא בדיחה, אבל זה שאלה אמיתית. אמרתי לו, קודם כל תודה שהביאה לך את אשתך. דבר שני, מגיע עליך איסורים. לא, נניח, חמותך לא תהיה, תסע לחוץ על הסוף. השם בך חסה לו דרכים להביא לך איסורים. אני מבטח לך, תגיד, תחזיר אותי עמותי. תראה את איסורים שיקבל אותה, חב שלום, חב שלום, המחלוב, חב שלום. את תראה את איסורים שיקבלת, תתאר, אמור שלום, איפה עמותי? הסירים שממנו אומרים, דברי, שתך בריאה, והדיברים, הכיס מלא, הכל טוב, אין. זה אדם שחושב שזה יחמותו, לא איזה אשתו, זה הבעלה, זה הבוס, זה השוטר, כל אדם לא עמד בגן האמונה. אך אמר לי בן שני נחמן, לקח טרם, מישהו אמר לו שרצה לרצוח את חמותו. קיבל, ממש סיפור אמיתי, קיבל דיסק, והיה כול עשבים. אז אמר, טוב, נשמע מה ששאלת הבן אדם הזה, אומר, הכניס את זה כזאת, המילים מהשלוש השמה, זה לא חמותך, זה השם. זה סיפור, נחמן, נשתבר לכם, הוא שמע, הוא חזר בתשובה. הכל, אתם חיים מחוות האמונה. עושה בזה, השתבח שלמה. כל כך טוב. אז המילה השונה, שאדם רק רוצה, רוצה, תעצור, תרצה להגיד תודה. לפני שתרצה משהו בעולם, תרצה להגיד תודה. תראה מה יש לך, כמה טוב יש לך, לפני שתרצה או משהו. מה המילה השנייה? שאדם לא נולד באותו חולם מלא טוב. נולד שיש לו מזגן,
שיש לו כסאות, שולחנות, ספריות, מדבר, הכל יש לו. לא דל, וגדל שהכל יש לו. חי בשקל, שנראה שהכל מבן ועליו. הוא נועד, מצא את הכל, ויש לך את הכל. אם כן, הכל מבן ועליו, וזו, למה להגיד תודה. זה השקר שאדם בלי, אז אמרתי, מי ששאל אותי, טוב אני אגיד תודה, אמרת. כמו שאתה אומר, תודה על זה, תודה. תגיד, תודה. מכלי העיניות, אמרתי לה, מה יהיה, מה ילך פעם שנה, ויגיד לו, לך, תודה, אשתי, כל השנה. כל השנה. עכשיו נזכר אתה? כל השנה. מקבל, מקבל, מקבל. אבל פעם שנה נזכר להגיד תודה. טוב, בחודש, גם אפילו פעם ביום. אתה אומר, תודה בכלל. למה אתה לא אומר תודה על כל דבר? למה לא? תגיד תודה על כל דבר. שום דבר מובן מאליו, שום דבר לא מובן מאליו. זה כתוב, השם חנן אותי לחיות את האמונה, לחיות את הכל שלכם מור העולם. אתה משתמד, תגיד אותה. תזכור, אתה אומר תודה, אתה זוכר בורא העולם. אתה לא אומר תודה, אתה זוכר את בורא העולם. מציאות בורא העולם. הוא בא לצד שולחן, תגיד תודה. תמיד להשתמש בו. חז"ל תקנו לנו לברך בריקות הנהנים. אדם אוכל, שותה, יש ברקים, רעמים, גשן, קשת, כל. חזאי עליין, היו צריכים לכתוב עוד הרבה ברוכות. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שבר הכיסא. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שבר השולחן. אבל חזאי, נתנו לנו כיוון, תבינו, תנהנה מכוס מים, תברך. כמה תנהנה ממה שזורן בך בבית? פי מיליון. כמה תנהנה מהחשמל? כמה? תן כל דבר, תן נהנה מכסא, כל דבר אתה נהנה. כמו שאנחנו נקנענו לך, תקנו לך, נברך, תעשי בידתך, תגיד תודה. תחי את מציאות השם. תגיד תודה. המניעה השלישית, שאדם שלא הולך לו הכל כמו שהוא רוצה. פה יש איסורים, פה קשה לו, ועד גורם לו כפור בכלל בתורה. זה, השם לא עושה הכל כמו ש...
השפעה, לפי התוכניות של הבן אדם. לכן, קודם כל תגיד תודה על מה שיש, וגם תחזיק באמונה, תגיד תודה על מה שאין, על מה שקשה, כי הכל, הכל לטובה. הכל השתבח שמו. היה סיפור של... סיפור שהשבוע, אמא של תלמיד נפלה, שברה את היד. קורה אותה בית חולים, בני ילדים עשו לה צילום, רואה הראש שהעורקים שלה ללב סתומים, כמעט מהעוז. אם לא עשתה אותו, מה היא הייתה, מה הייתה? עשו לה צנתורים, בפעת הולת העורקים, כמו חדשה, כמו... כמו בת 20. נפלה, נפלה, מוי, מה? הכל טובה. הכל הטובה. זה שהשם עשה לה טובה, שהפיל אותה. הצילה את החיים. זה סיפור של השבוע. כל הזמן עוברים על די סיפורים, ממש צריכים להתבונן, להתבונן, להיות את האמונה, להיות את האמונה, תקן את השורש של מה שגרם את החורבנות, כפיות הטובה. להיות מכיר בטובה כל הזמן. זה, כמו שבן רבי נתן, מהיום המסיעל, אומרים תודה על הטוב ועל הרב, בוודאי היו מתבטלים כל הצרות, כל הגלויות לגבי, כבר ידעה גאולה שלמה. עכשיו אם נפתח אתכם, לקרוא לכם עוד משהו. שגם הבן נתן אומר, בעיה הייתה גודלה שלהם. כותב לבן נתן במכתבים, בכתב לאמן שאלו. כן. לס סטח מכתחת. כותב, דבני חביבי, תילה לאל, יש לי את רון גנרי וכו', והשם יתברך יעזור לפעול בקשת סלח נא ביום הכיפורים הקדוש. ביום הכיפורים צריכים לבקש שם סליחה. זו עבודה של כיפורים. אז נזכה לחנוכה טוב וקדוש, נזכות בחניית הנוקת על בית המקדש, להמשיך הדעת, להמשיך הדעת הקדוש, על ידי המשכת אלוקותו עלינו בכל עת, איכשהו, קיבלו כל הארץ כבודו, בכל מקומות ממשלתו. רבנו אמר, רבנו צעק בקול גדול, אין שום איוש בעולם כלל. תקשיבו טוב. אומר הבן נתן, והבן נתן הכניס זה במסיעל בתלמידים שלו, כותב ככה, אם לא פעלתי
כי מה שהודעתי לכם, שאין שום ייאוש בעולם, דיינו. זה הרבה ארבע מילים האלה, שאין שום ייאוש בעולם, רק זה לבד, יאתו מודה לך, מספיק, דיינו. אמר, תקשיבו, כן? תדע, שכן הוא האמת. האמת שאין שום ייאוש בעולם. האמת לאמיתו. בכל אדם, לא תחשוב רק על הצדיקים. גם רשעים גדולים צריכים לדעת. אין שום ייאוש בעולם. בכל זמן. תקשיב עכשיו את השורה הזאת. ואם היה העולם יודעים שאין שום ייאוש בעולם, מאמינים בזה באמת, כבר היה עולם מתוקן לגמרי. הידיעה הזאת, שידעת שאין שום איוש בעולם, כבר העולם מהיה מתוקן. כל אחד פה, כפי חסד הידיעה הזאת, ככה הוא מיוחש, ככה הוא שבור, ככה הוא כבר השלים עם העובדה שזהו, זה המצב שלו, הידיעה הזאת, כמו שהכניס, שמאנחנו נכנס בעולם, את העניין של תודה צריכים להחסים בעולם, את הדיבור הזה שאתה אמר. הידיעה הזאת הביא אותך, אתה רשע כל גדול, הביא אותו לתיקון שלם. בימנים האלה, יש את כל החיזוקים ששמעתם ברבנו, רבי נתן, שמעתם ממני. הדיבור שאמרתי, שהשם, אמונה שהשם טובך, תמיד אוהב אותך, תמיד לך רק טוב, ויהיה לך אותו, זה פירושו שאין יוש בעולם. אין יוש בעולם, תתחזק, תרבה מתפילה, אין יוש, תגיד, מה? מה עבדתי, מה שעבדתי, לא, אין ייאוש בעולם. תחזק, תתחיל היום מחדש להתערב לשם, לעבוד בתפילה, לעבוד בהתבודדות, להתחיל מחדש לכסף, לעבוד את השם. מה שרבנו אמר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. נשמע, הדבר הזה נשמע, כן, מה? היה, היה, הדבר הזה, היה, כל דיברו של רבנו, כל דיברו של רבנו, אם אדם ידע, יזכה לתיקום גמור. וכל היום יזכה. למה אנשים חושב אתה, אבא, פשע, עזה, תאמין שיכולן לתקן את הכל. לקלקל להם את המאמין. ת
תאמין שאתה יכול לתקן את הכל. אין שום ייאוש בעולם. בעזרת השם, נזכה נכניס את זה בעם ישראל. כולם ידעו את הידיעה הזאת, שאין שום ייאוש בעולם. ונזכה כולם. תן חיוך.